ב-29 במאי 2018 הוזמנתי להעביר הרצאה ביום עיון שנערך במכון מחקר ים המלח. בשל חשיבות העניין בחרתי להקליט את ההרצאה עבורכם. נושא ההרצאה הוא שיטפונות מתחביב למקצוע, ותת הכותרת היא הדרך לטיול בטוח. וההרצאה בעצם הטריגר שלה היה האירוע המצער, האסון בנחל צפית, בו קיפחו חייהם 10 חבר'ה צעירים במהלך טיול, בו הם נקלעו לשיטפון. על מה נדבר במצגת? אני אתחיל באיזשהו מבוא אישי שבו אספר איך אני הגעתי לנושא של צפייה בנחלים הזורמים במדבר. אחר כך נשאל ונתהה מדוע זה משתבש לפעמים. ונדבר על איזשהו מכלול של גורמים שגורמים לכך, לא רק בהקשר לשיטפונות אגב, אלא בכלל בנושא של מטיילים שמטיילים בטבע ונקלעים למצבים בעייתיים. ונשאל מה עושים וננסה לספק מספר רעיונות. אז בואו נצא לדרך. קצת על הסיפור האישי שלי, אז את הצעדים הראשונים שלי בטיולים עשיתי עם המשפחה ואחר כך בבית הספר, אבל בצורה יותר משמעותית בטיולים של החברה להגנת הטבע, טיולי יום וטיולים נודדים עם מיטב המדריכים. בהמשך השתלמתי והתאמנתי במסגרות שונות בנושאים של ניווט והתמצאות, בין השאר במסגרת הספורט העממי של ניווט, ואין ספק שגם זאת מיומנות חשובה מאוד שתרמה לי הרבה בכל מה שקשור בטיולים בשטח, באזורים מוכרים ובעיקר באזורים לא מוכרים. ואנחנו נמצאים היום בעידן שלכל אחד יש מכשיר GPS בטלפון הנייד, וחושבים שאם מפעילים את ה-GPS או את ה-Waze או כל תוכנת ניווט אחרת יודעים איפה נמצאים, אבל האמת היא רחוקה מכך ואולי לא הולכים לאיבוד, אבל קשה מאוד לדעת איפה נמצאים באמצעות כל האמצעים הטכנולוגיים האלה. ואין תחליף ללימוד יסודות הניווט וההתמצאות באמצעות מצפן, מפה והתבוננות בשטח. דבר נוסף שהידק את הקשר שלי עם הסביבה הוא לימודי הגיאוגרפיה, לימודים לתואר שני באוניברסיטה, שנתנו לי רקע מקצועי, אקדמי, רחב, על העולם שבו אנו חיים, ואני אנצל את ההזדמנות לדבר על בשבחי לימודי הגיאוגרפיה, לא רק בהקשר אקדמי, אלא גם בתיכון, במיוחד לחבר צעירים שעושים את צעדיהם הראשונים בטיולים. הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב, הן להיכרות עם הסביבה הפיזית שלנו, ובוודאי להיכרות עם העולם הגלובלי המורכב שבו אנחנו נמצאים. אנחנו רואים בתמונה אגב את נחל פרן בשיטפון גדול בשנת 2010. אחד הקורסים הזכורים לי לטובה באוניברסיטת תל אביב בלימודי הגיאוגרפיה היה הקורס של פרופסור הדס אהרוני בנושא אירועי מזג אוויר קיצוניים. ואחד הדברים שלמדנו שם זה להכיר את מערכות הגשם, בייחוד להבין שאין דין אפיק ים סוף כדין שקע ים תיכוני, אלו הן שתי מערכות גשם שונות לחלוטין. אפיק הים סוף המלווה בשקעי עירום, מערכות מזג האוויר מאוד מאוד קיצוניות שאנחנו מכירים מעונות המעבר, שיוצרות עננים וגשם חזק מאוד וברד יש מאין ויוצרות את השיטפונות הגדולים. והשקעים שאנחנו מכירים בחוף, בעיקר שקעים כפריסאים, השקעים שמגיעים מהים התיכון, שהם מביאים את הגשם בצורה יותר הדרגתית מכיוון הים אל המדבר. ואני מניח שלא כולם כן מכירים את הנושא הזה, וזה נושא מאוד חשוב ומאוד בסיסי אפשר לומר, כשמסתכלים על הסביבה, בוודאי כשמטיילים במקומות מועדים לזרימות, או במקומות שהזרימות עשו להיות מסוכנות. כל ההיסטוריה הזאת חיברה אותי מאוד לטבע, אפשר להגיד שנהייתי אולי קצת אנימיסט בגישה שלי של להתחבר לאלמנטים השונים בטבע, כמו למשל פה לריבס הגדול הזה בפריחה במדבר, אבל היה זה א' ד' גורדון שאמר, וזה משפט שאני תמיד אוהב מאוד לצטט, האדם באשר הוא אדם צריך להיות תמיד בתוך הטבע, כי הטבע הוא לאדם המרגיש והמכיר ממש מה שהמים הם לדג. אז יצאתי למסע הראשון בעקבות מים במדבר בדצמבר 2002, אירוע מאוד נחמד, שוב לא היו אז עזרים שונים, לא אפליקציות ולא מקמים. היה לי סוע למדבר והתמזל מזלי לראות כאן את נחל להט באזור הרד. בהמשך יצאתי הרבה פעמים למדבר, ברוב הפעמים אגב לא היו זרימות, נהניתי מהמדבר ביום חורפי או בעונות המעבר והמדבר תמיד יפה. זה היה באמת אירוע מיוחד, הקניון האדום בערי אילת, באירוע הגדול שהיה בינואר 2010. זה אירוע ממאי 2015, כמו שאתם רואים, עונות המעבר, חודש מאי, חודש שיש בו הרבה אירועים מעניינים מבחינת מזג האוויר, גבי פרס, בסיס זרימה.
יש לי בכלל רומן ארוך עם נחל פרס. זה מתוך מצגת שערכתי על שני טיולים בנחל פרס. אחד היה ב-2004, לפני השיטפון הגדול של אוקטובר 2004, והשני היה ב-2007, אחריו. אתם יכולים לראות בצד ימין את המעוק כמה שהוא עמוק, ובדיוק את אותה נקודה בצד שמאל, שלוש שנים לאחר מכן, איך כל המעוק התמלא בסחף בעקבות אותו אירוע שיטפוני. הנה עוד נקודה לאורך הנחל, תראו מצד ימין ומצד שמאל, מי שלא מאמין שזה אותו מקום, אתם יכולים לראות את הסימונים שמראים לכם שאכן זהו אותו מקום, שהתמלא מאוד בסחף. אז מדוע כל היציאות האלה לשיטפונות עלולות להשתבש? וזכרו שעל כל מקרה שאנחנו קוראים בעיתון, יש עוד הרבה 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 מקרי כמעט שאנחנו לא שומעים עליהם. בדרך כלל אירועים לא מתרחשים בגלל כשל אחד או בעיה אחת, תמיד זה מכלול של כשלים שההצטברות שלהם גורמת בסופו של דבר לאיזושהי בעיה קיצונית או חלילה לאסון. אז מה שנעשה עכשיו, נמנה סדרה של בעיות וכשלים. סימפטום אחד שאני מכיר מעולם הטיילות, וזה נכון לא רק לטיולים בארץ, אלא גם לטיולים בעולם, בעיקר, תסמונת אנחנו כבר כאן. כבר הגענו, אנחנו כבר רוצים לטייל, אנחנו רוצים לסיים את הטיול, להגיע לנקודה שאנחנו רוצים להגיע אליה, ואוקיי, אם יש איזשהו איום, איזשהו שינוי בתנאים, למשל שינוי בתנאי מזג האוויר, אולי נצליח, אולי נצליח בכל זאת. אחד האירועים שאני חושב שקשורים לתופעה הזאת היה האירוע ב-2007, בו ארבעה גולשי סנפלינג נהרגו בנחל קומראן. הם כבר היו בשטח, קראו להם לצאת מהשטח, אבל הם בחרו להמשיך בטיול, והטיול הסתיים בטרגדיה. תופעה נוספת היא מה שאני קורא לאיומים הנשגבים. וזו דוגמה מטיול בהימאליה, בטרק אראונד אנפורנה, סובב אנפורנה. אזור גבוה מאוד בהימאליה, במהלכו מגיעים למעבר הרים שגובו מעל 5,400 מטר, ואחד החברים בחבורה שטיילנו יחד קיבל תסמינים מאוד קשים של מחלת גבהים, למעשה היינו צריכים לגרור אותו כברת דרך ארוכה כלפי מטה. ומחלת גבהים היא אחת התופעות שנחלד במה שאני קורא אותם איומים נשגבים. היא מחלה לא ברורה כזאת, אנחנו בוודאי לא מכירים אותה ממחוזותינו, והיא רלוונטית החל מגבהים של 3,000 מטר ומעלה, ולא תמיד היא מתרחשת כמובן, היא מאוד מאוד אינדיבידואלית, אז היא אולי איזה מין איום כזה שלא צריך לפחד ממנו. אבל רבים וטובים חוטפים סימפטומים של מחלת גבהים, והרבה פעמים זה מסתיים במוות, וגם על זה אנחנו קוראים לא פעם ולא פעמיים בקרב מטיילים ישראלים בחוץ לארץ. ושיטפונות זה גם סוג של איום נשגב כזה, מה הסיכוי שבדיוק יגיע שיטפון בזמן שאני נמצא בנחל. סוג נוסף של בעיות שעופפות מטיילים, אני קורא לזה תחושת האופוריה, או מה שאני קורא מטייליטיס. אני אדגים את זה באמצעות סיפור לא קל, שהתרחש בערוץ דילוג הנמר בסין. אתם רואים פה תמונה של הערוץ הזה ואת הזרימה המאוד חזקה של המים, זה היה בקיץ בשנת 2005, אז טיילתי במקום הזה. וכמה ימים לפניי טייל במקום הבחור הזה, בחור בן 22, גיא פלג, וכמו שאתם רואים, הוא ניסה להגיע אל הסלע. משהו בטיול סחף אותו להיכנס, לראות, לחוות את החוויה כמה שיותר קרוב לעוצמה הזאת של המים. ולמרבה הצער, גיא לא הצליח לחזור מהטיול הזה. הוא לא הצליח למצוא דרך בטוחה לחזור מהסלע חזרה אל החוף. הוא נלכד בסלעים, מפלס המים עלה בעקבות גשמים שהיו במעלה הנחל, ולא יכול היה להיחלץ. למרבה הצער, בחור סיני שהיה במקום וניסה לעזור לגיא, נסחף אף הוא בזרם ונמצא אחר כך כשהוא מת. וגיא סיים את חייו בטיול הזה בגיל 22. הנה דברים שגרי, אבא של גיא, כתב 3 שנים לאחר מותו. האסון הגדול שפקד אותנו הוא הוכחה לכך שהלך החשיבה הנפוץ במקומותינו, הלי זה לא יקרה, הרי אסון. גרי מדבר על כך שהרבה צעירים מסתמכים על שירותם הצבאי. על ניסיונם בטיולים או הרקע שלהם בשדה, שנותן איזושהי תחושה של ביטחון, תחושה מזויפת. והוא מדבר על התופעה של שיהיה מה לספר לחבר'ה ותמונה של פעם בחיים. ולהזכיחם זה היה כבר לפני 10 שנים, עוד לפני עידן הסלפי והפייסבוק והאינסטגרם. כבר אז הסכנה הזאת של להראות, ללכת קדימה, וכמו שהוא כותב בסופו של דבר, עלול להסתיים באסון המותיר אותנו, המשפחה והחברים יתומים. אז אשליית הביטחון העצמי סביב שירות צבאי בעיה מאוד קשה, במיוחד בקרב מטיילים ישראלים. צריך לזכור שגם מי ששירת ביחידה קרבית, הוא היה מורגל לפעילויות שטח כאלה ואחרות, זה לא דומה בכלל להתמודדות עם תופעות שאנחנו רואים בטבע, בין אם בארץ ובוודאי בחו"ל, במקומות כמו הימאליה או האלפים,
שם מערכות מזג האוויר והגבהים מזמנים חוויות חדשות. תופעת השופוני שהולכת וצוברת תאוצה כמובן ככל שאנשים מצלמים יותר, מצלמים את עצמם ומשתפים, זה מתופעת לטפס על בניינים גבוהים, הרשת מלאה בסרטי וידאו של אנשים שמראים כמה הם גיבורים לכאורה בזה שהם מטפסים ככה ללא כל אמצעי הגנה. אנחנו כמובן לא רואים או לא שומעים הרבה על המקרים האלה שמסתיימים במוות, אבל התופעה הזאת בהחלט סוחפת וגורמת לעוד אנשים גם להראות וגם לרצות לחכות אותם. והיהירות ישראלית, אין מה לומר, אי אפשר להתכחש לזה, אנחנו הסטארט-אפ ניישן, אנחנו עם סגולה, אז לא, חבר'ה, אנחנו אומה קטנה בעולם מאוד מאוד גדול, ובוודאי אנחנו קטנים אל מול תעצומות הטבע. המטיילים החדשים, אנשים רואים את המידע, את התמונות, ורוצים לטייל בלי שיש להם את הרקע והידע ואת המיומנות. אז הנה סיפור שהיה ממש לא מזמן על בני זוג שיצאו ואיבדו את דרכם, ולמרבה המזל הצליחו להיחלץ בשלום מהסיפור הזה. יכולות מטעות. לרבים מאיתנו כיום יש רכבי שטח או רכבים שנותנים את האשליה שיש להם אווירות בשטח, הג'יפונים למיניהם, שאולי ביומיום משמשים להגעה מהחניון לקניון, אבל לא תמיד הם נוחים לנסיעה בקניון, וצריך לדעת איך לנהוג בשטח, ובוודאי בזמן שיש שיטפונות. ותראו מילא את הפקק תנועה הזה, שכבר... כן, זו תמונה שצולמה לפני 9 שנים, והיום יש עוד הרבה יותר רכבי שטח שיכולים לרדת למקומות האלה. הרבה פעמים המקרים האלה מסתיים בצורך לחלץ. אז כן, יחלצו אותי, זאת גם תופעה שאנחנו מכירים ממחוזותינו, כי אנשים יודעים שבסופו של דבר יחלצו אותם. יש יחידות חילוץ ברחבי הארץ, וגם אנשי יחידות החילוץ מאוד אוהבים את זה, יש פה איזה מין ווין ווין כזה. אנשים יודעים שיחלצו אותם, אנשי יחידות החילוץ אוהבים את לצאת, לחלץ, יש אדרנלין, כולם נהנים. בסוף משלם המיסים צריך לשאת בנזק, הכספי כמובן, ויש עוד תופעת לוואי שנובעת מזה שעליה נדבר מיד. כתוצאה מכל הדברים האלה נוצרת הרבה פעמים ענישה קולקטיבית. למשל באירוע שהיה בסוף אפריל 2018, המשטרה פשוט סגרה את כל הנגב לתנועה, אין יוצא ואין בא, אנשים לא יכלו להגיע לים המלח, לא יכלו להגיע לאילת, למרות שאני הייתי שם וראיתי, הכבישים היו בסדר גמור, לא הייתה שום סיבה אמיתית לחסימה הזאת. כל התופעות האלה, כל ההתנהגויות האלה גורמות בסופו של דבר דווקא לתופעת הראש הקטן. כי אם האזרח הפשוט רואה שהמערכת לכאורה לוקחת אחריות ועוצרת אותו, בין אם בזה שהיא מונעת ממנו לנסוע בכביש, או מחלצת אותו במקרה של בעיה, אז הוא אומר אין בעיה, יופי, המערכת תדאג לי, ראש קטן והיעדר אחריות אישית. ואלה הן שתי תופעות שנוצרות דווקא בגלל הרצון של המערכת להגן ולעזור. נוצר דווקא אפקט הפוך, שבסופו של דבר רק מגביר את התופעות הבעייתיות של אנשים שאין להם ידע והם לא מנוסים. כל אלה מצטרפים לתופעות אחרות שקורות היום במחוזותינו של זלזול רבתי בכל מיני היבטים. זלזול של מרבה הצער מתחיל כבר במסדרונות השלטון למעלה ומגיע עד לאזרחים שבמקרה שאתם רואים פה לדוגמה לא מקפידים בנושא הניקיון, ובזה זה מתחיל, זה אולי לא הרי אסון, אבל זה מגיע גם לזלזול בחוקים וזלזול באזהרות. אני רוצה לגעת בעוד נושא חשוב, קראתי לו בין מנהיגות לציות או לציונות, ואני רוצה לבחון את זה דרך המקרה של מכינת בני ציון, שאליה השתייכו בני הנוער שיצאו לטיול בנחל צפית. ורציתי לבדוק מהו חזון המנהיגות שהמכינה מטפחת. וזה מתוך אתר האינטרנט של המכינה. ייעוד המדרשה הוא לגבש קבוצת אנשים צנועים, בעלי שאיפה לגדול ולהוסיף גדלות בעולם, שיהיו להם הרצון והיכולת ללמוד ולפעול להגשמת החזון הציוני. שיחיו ויפעלו מתוך תפיסה שהאחריות להגשמת החזון מוטלת על כתפיהם, ויובילו את דור המנהיגות הבא של הציונות. אני משאיר לכם את המקום לתהות איך אפשר לומר מצד אחד לגבש מנהיגות שעוסקת בגדלות בעולם, ומצד שני לצמצם את החזון הזה להיבט של ציונות. ואני שואל את עצמי איך אני הייתי רוצה לראות את דור המנהיגים גדל מקרב הדור הצעיר הנפלא שגדל כאן, הייתי מצפה לראות חזון שמדבר על מנהיגות גלובלית, על הסתכלות על העולם, ואז באמת אפשר יהיה לכוון את החזון לכיוון הוספת גדלות בעולם. נושא נוסף רלוונטיים הוא ששמים את ארץ ישראל לפני הטבע והעולם. וגם פה בדקתי את הנושא דרך מה מלמדים במכינת בני ציון. אז הנה שוב מתוך אתר המכינה,
כפי שניתן לראות, רוב התכנים עוסקים בדברים שקשורים ביהדות ובחז"ל ובציונות ובפילוסופיה, ולא ראיתי תכנים שמדברים על עולם וגלובליזציה וטבע וסביבה, שבוודאי חשובים מאוד בעידן הגלובלי בו אנו נמצאים בכלל, ובפרט שמדובר בנושא הטבע והסביבה בישראל, שזה קודם כל השכבה הפיזית הזאת שאותה צריך להכיר לפני שמדברים על השכבות הרוחניות שמעל. ועל זה שוב אמר א' ד' גורדון, היו ימים אשר האדם העריץ את הטבע, אשר חשב אותו ואת כל אשר בו לאלוהים, ויעבוד אותו באמונה. אז קדימה לפעול. אז מה אפשר לעשות? אפשר להקים ועדה בין משרדית רב זרועית, אפשר אולי להעלות רחפנים בגלים קוסמיים עם חיישני ביג דאטה, אולי אפשר לשים שערים אוטומטיים בכניסה לוודיות, או רמקולים ענקיים צווחי אזהרות, או לפתח טיל בלון חוסם שיטפון. אל תצחקו, אני שמעתי אנשים שמדברים ברצינות על חלק מהדברים האלה. אז כן, טכנולוגיה היא באמת פתרון מצוין, בעיקר ליחסי ציבור, ובעיקר לכיסוי תחת, מה שנקרא. למה? כי אין מערכת שיכולה להיות לגמרי אידיוט פרוף. אפשר לשים שערים, אפשר לשים גדרות, ואפשר להגביל, ואפשר לסגור כבישים, אבל זה אף פעם לא יעזור לגמרי. תמיד יהיה מי שיעקוף את זה, תמיד יהיה מי שיותר חכם, ובסופו של דבר ייגרם נזק סביבתי והשפעה סביבתית מאוד מאוד משמעותית, כשבסופו של דבר, מה שבאמת צריך זה פשוט להסתכל על הגורם האנושי, להסתכל על המהות של הבעיה, ואז לדבר על פתרון. אז מה כן עושים? אז בואו באמת נתחיל בלהבין את הבעיה, ונתחיל בלהבין מהי סכנה. אז עוצמת סכנה במקום ובזמן מסוים, תלויה בגורם אובייקטיבי, שהוא בדרך כלל הטבע במקרה שלנו, וגורם סובייקטיבי, האדם. הטבע מייצר לנו סכנות, כן, אז הוא במונה, הוא מגביר את הסכנה, עשוי להגביר את הסכנה, והאדם נמצא במחנה, הגורם הסובייקטיבי עשוי להקטין את הסכנה, אבל זה תלוי בכמה דברים שמיד נדבר עליהם. מה מגדיל את הסכנה? ההסתברות לאיזושהי תופעה הרסנית, כפול פוטנציאל הנזק שלה. אם זהו שותפון, מה ההסתברות שיש שותפון במקום מסוים, וכמה נזק הוא עלול לגרום. מה קורה איתנו, הגורם הסובייקטיבי, או האדם? אני עשוי להקטין את עוצמת הסכנה במקום, אם יש לי ידע לגבי התופעה, למשל, אם אני יודע שאמור להגיע שותפון, ואז אני אמנע מלהיכנס למקום, מיד הקטנתי את עוצמת הסכנה. אם יש לי מיומנות להתמודד עם הסכנה, כלומר, אם כבר נקלעתי למצב בעייתי, שיטפון למשל, האם אני יכול להתחמק ממנו, האם אני יכול לברוח? והדבר לא פחות חשוב, הענווה שלי. עד כמה אני צנוע, עד כמה אני מוכן לוותר למערכת שהרבה פעמים גדולה ממני. בקיצור, מידת סכנה זה דבר מאוד מאוד סובייקטיבי. אגב, מישהו פעם אמר שאדם החי חיי סכנה חי חיים נכונים, אמרה שמיוחסת לניטשה, אבל אני מניח שרבים וגדולים יסכימו איתה, אבל בואו נראה איך חיים חיי סכנה, אבל עם תשומת לב ולקיחת סיכונים מחושבים. אז דיברנו על ידע, מיומנות וצניעות. חינוך להכרת הטבע. אני חושב שהיום כל הנושא הזה של חינוך להכרת הטבע ראוי לבחינה מחדש, בוודאי בהקשרים של טיולים של בתי ספר. האם הטיולים ממלאים את ייעודם? מי עם המדריכים שצריכים להדריך בטיולים? אולי צריך לעשות טיולים בדרכות קושי שונות? איך מביאים את הידע הזה לכל המסגרות, גם לבתי ספר, גם למסגרות צבאיות, גם לאקדמיה, בעצם בכל מקום שבו נמצאים אנשים שמתחילים את צעדיהם הראשונים בטיולים בטבע. איך לטייל? מאוד מאוד חשוב לדעת. שימו לב לדוגמה לחבורה הזאת שאותה פגשתי בטיול בטג'יקיסטן, שיצאה לטיול יום באיזשהו כפר עם תיקים שמשקלם כמעט 30 קילו, ואצל הבחור שהולך עם התיק האדום, חצי מהמשקל הזה זה ספרים. אז אלה דברים מאוד בסיסיים שלכאורה נראים לנו איך, מה פתאום, אבל כן, מטיילים עושים לפעמים את הטעויות האלה, וזה דברים שצריך לדעת איך להיערך אליהם, כי כאשר נערכים בצורה לא נכונה, עלולים להיקלע לבעיות. חשוב מאוד לבוא בגישה גלובלית, אוניברסלית. אנחנו מקום קטן, אבל אנחנו נמצאים בעולם מאוד גדול. יש מקומות עם מדבריות הרבה יותר גדולים, עם הרים הרבה יותר גבוהים, עם מערכות מזג האוויר הרבה יותר מורכבות. וחשוב מאוד ללמוד ולרכוש ניסיון במקומות האלה. אני יודע שבאופן אישי, הניסיון שלי שרכשתי בהתמודדות עם שטח לא מוכר, בין אם באלפים באירופה, או בהימאליה, או בדרום אמריקה, הידע והמיומנות שנצברים במסגרות האלה,
הם חשובים מאוד. באתר ליבי במזרח, שאני עורך ומתחזק כבר 21 שנה לשירות הנוסעים למזרח הרחוק, אני כל פעם מוסיף עוד ועוד אזהרות, וכל מקרה הוא טריגר להוספת אזהרות חדשות. אז למשל יש פרק על המטייליטיס, ויש פרק שלם על אזהרת בטיחות, וכל זה על מנת לחנך ולהעביר ידע ולהזהיר למי שעושה צעדיו הראשונים בטיול. כתיבת תדריכים, פה אני פונה לרשויות השונות ולמומחים בתחום הטיולים והשטח, לכתוב תדריכים, לעשות מערכי שיעורים בבתי ספר ובצבא, לעשות הדרכות באתרי לינה, למשל מקום כמו חניון בארות שנמצא במכתש רמון, ממנו כמות גדולה של מטיילים יוצאת לטיולים, זו הזדמנות להעביר למשל איזשהו תדרוך ערב לגבי המסלולים השונים ולהעביר את האזהרות הרלוונטיות. חשוב להעביר ידע לא רק בסביבה הפיזית, אלא גם באמצעות הסביבה הווירטואלית, אם זה למשל באמצעות פורומים באינטרנט, גם על ידי רשויות ומומחים, וגם על ידי המטיילים המשתפים במידע בפורומים האלה, לגלות אחריות, לא לשלוח אנשים למקומות שבהם הם עלולים להיקלע למצבי סכנה, ומצד שני, לעזור במידע, לעזור באזהרות, ולהקטין את הסיכוי לבעיות בקרב מטיילים אחרים, פחות מנוסים, כי הרבה אנשים פחות מנוסים נחשפים למידע הזה. פרסום תחקירי אירוע מאוד מאוד חשוב. יחידות החילוץ הרבה פעמים מפרסמות בעמודי הפייסבוק שלהם סיפורי הצלחה בחילוצים. לא מספיק, חשוב גם לכתוב מה קרה, איך זה קרה, ולפרסם תחקירים מסודרים על מנת שמטיילים יוכלו להפיק לקחים וללמוד ולדעת את כללי העשה ובעיקר את כללי האל תעשה. העצמה במקום חסימה. לא לסגור את כל כבישי הנגב, אלא אם יש בעיה נקודתית בכביש מסוים, לשים ניידת משטרה שתכוון את התנועה במקום בו יש למשל שלולית גדולה על הכביש. זה יהיה הרבה יותר מועיל, הרבה יותר מזרים את התנועה, וכמובן נבנה יחסי אמון הרבה יותר גדולים מול המשטרה, מאשר פשוט לסגור הרמטית את כל המרחב בלי שום הצדקה. וכמובן הצורך באיפוק וצניעות, easier said than done, הרבה יותר קל להגיד מאשר לבצע, אבל זהו צו השעה, במיוחד בתקופה בה אנחנו נמצאים. שנאמר בסופו של דבר, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. אני רוצה לסיים בדברים שנוספים שאמר גרי פלג, אביו של גיא פלג. אסור להפסיק לטייל. צאו אל המרחב העצום לראות עולם, אל הטבע הקסום במקומות קרובים ורחוקים. הכירו תרבויות ואנשים אחרים. תהנו, תהנו, תהנו. אך עשו זאת בצורה בטוחה, זהירה ואחראית. אז תודה ודרך צלחה.